אהלן, אהלן, שמע, כולם שואלים למה רן נגדי בכל התגובות. תקשיבו למה. לפני המון שנים הוא בא אליי לאמריקה לטיול, אמרתי לו בוא נצא לסקי. נסענו לסקי, בדרך נתקרנו בסופת שלגים לא מהעולם הזה. אמרתי לו, תשמע, בוא ניכנס פה לאחד השכנים, אולי נשען אצלהם, עד שיתבהר המצב. נכנסנו לאיזה בית, דפקנו בדלת, יצא לנו בחורה, אוחת כוסית, אמרת, שמי גברת, סופת שלגים, תעשי ג'סטה, אם אפשר לישון אצלך היום בלילה, ומחר אנחנו נמשיך לדרך. אמרה לי, תשמעו, נכון, יש לי בית ענק, כל החדרים האלה, אני לבד, אבל אני רק התאלמנתי, ואני מאוד מאוד עשירה. אבל זה לא יראה טוב לשכנים ששני גברים באים אליי, ואני רק התאלמנתי. אבל אם אתם רוצים, יש לי שם מאחור המחסן, תשנו במחסן, אין לי בעיה. אמרתי לה, סבבה. וואלה, הלכנו למחסן, ישנו, למחרת הבוקר קמנו, הילנו את האוטו, נסענו לסקי, נהננו, סבבה. עברו 9 חודשים, אני מקבל מכתב מהעורך דין של האישה הזאת. אני מתקשר לרן, אני אומר לו, רן, אתה זוכר את האישה הזאת? אומר לי, כן. אמרתי לו, קיבלתי מכתב מהעורך דין שלה. אומר לי, נו. אומר לו, תגיד לי, באותו לילה, אתה קמת באמצע הלילה והלכת לבקר אותה? אומר לי, כן. אמרתי לו, שכבת איתה? אומר לי, כן. ואתה אמרת לה שקוראים לך חיים ולא רני? אומר לי, כן. מה קרה? מה העורך דין רוצה? אמרתי לו, יא מטומטם, אני מצטער להגיד לך, אבל האישה מתה והשאירה לי את כל הירושה שלה. בגלל זה הוא נגדי כל הזמן. אז שיהיה רק בשמחות. I love you, run. ביי.